לשם הגוף שלך, לשם הנשמה הולכת. כי אם אתה כל החיים עסוק באיך להרוויח כסף, באיך לעבוד על האחר, איך להיות חמדן, זה יישב לך גם כשאתה מת. זה, יהיה, זה, היה, זה התודעה שלך. אז התודעה הזאת היא לוקחת את הנשמה לגוף הבא שלה. ממש כמו שהאוויר נושא בתוכו ריח. אתה מבין? בהתאם לרעה... כן, כן אז, אז, אז זה מה שקובע, הגלגול לשמות זה ממש מדע. זאת אומרת שכל כך חשוב לעבוד על התודעה שלנו עכשיו, כדי שברגע המוות יהיה לנו תודעה צלולה, כדי שנוכל להגיע לגאולה או שנוכל להפסיק לסבול. אבל אם לא נעשה עבודה, אנחנו נקבל עוד גוף בהתאם לתודעה. כן, זה גם מזכיר לי את מה ש... לא, אני, הדבר הבא שאנחנו נקרא מזכיר לי, אז אני אקרא את הפסוק הבא. לכן, ארג'ונה, חשוב עליי תמיד בדמותי כקרישנה ובד בבד מלא את חובת המלחמה המוטלת עליך. בהקדישך לי את מעשיך, ובמקדך בי את מחשבתך ואת תבונתך, אין ספק כי תגיע אליי. מדהים. מדהים yeah. ביותר, כי הוא אומר, לך ותשחט ותהרוג, כי זה מה שאתה אמור לעשות בתור אה, לוחם, אבל לא סתם, אל תלך לשחוט למען ההנאה מהקזת הדם של האנשים, תעשה את העבודה שלך, אבל תעשה את זה בצורה, נו, תחשוב עליי, <coughs> נו, כמו שאמרנו, תהיה תה, תה מסור אליי, תהיה תה ברגע, תהיה תה, תה באטמן, אל ת, תיפול לתוך הגוף החומר, החומרי ותשכח שאתה נשמה. נצחית ונשגבת וכל הסיפור של ההרג הזה זה רק משהו זמני שאתה חווה עכשיו בגוף הזה ובגלגול הבא אתה בכלל יכול להיות איזה לא יודע מה משורר עדין שישב על הר וישיר שירים כל היום. כן, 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 ממש, ממש והוא גם כאילו מעודד אותנו, אתה יודע, תמשיכו גם בחיים שלכם עכשיו, זה, זה, זה יישא פרי, כאילו בגרשיים, פרי רוחני. בזה שאתם ביוגה עסוקים או עוסקים ביוגה בחיים שלכם, בסוף החיים שלכם אתם תרגישו את הפרי, אתם תחוו את פירות העמלה שעשיתם כל החיים. כן, <אח> הוא אומר חשוב עליי תמיד בדמותי כקרישנה. יש פה mm -hmm. איזה חשיבות לדעתך דווקא לחשוב עליו בדמותו כקרישנה? מה, הכוונה דמותו כקרישנה לעומת דמותו לא כקרישנה? אז משתי האופציות אומרת, תתחשוב תחשוב עליי כקרישנה ולא בדרך השנייה? תשמע, הכל זה קרישנה, אנחנו יודעים את זה, נכון? זאת אומרת, גם, ה... גם ה... אתה יודע, הטבע נגיד, זה היבט של קרישנה. אבל הה... המציאות הנשגבת הזאת שקוראים לה קרישנה, אם אנחנו מתחברים לפן האישי שלה זה מאוד מאוד נוגע. זה שאתה אומר שקרישנה שם והוא אוהב אותך זה טיפה שונה משאתה אומר שקרישנה נמצא בטבע ואתה מרגיש את הנוכחות של קרישנה בטבע. אתה יודע זה, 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 זה נוגע בך קצת יותר עמוק בהוויה שלך הדו-שיח <אח> האישי הזה, אתה את, את מסכים עם זה או ש... כנראה, לא יודע, שמעתי את זה גם כן, משהו כזה אמרו על זה שישו, הסיבה שכביכול הוא כאילו בן אדם, וזה כדי שאנשים יוכלו, ל... מאוד קשה לבן האנשים ל... ל... להתייחס לאיזו אישיות אלוהית, לא ברורה, ארטילאית, שבכלל אין לה גוף ואין לה כלום, אבל אם שמים אותה בתוך גוף של בן אדם, ואומרים הנה זה, זה הוא, תדבר, תדברו איתו. הוא, הוא נציג האלוהים, אז יש לזה, זה כמו האנשה, אז אפשר לתפוס את זה יותר בחושים שלנו. אז אולי פה גם הכוונה שהוא דמותו כקרישנה, הילד הכחול או לא, לא יודע מה. קיצור אין, אין לי מושג. כן. אנחנו, אנחנו יצורים חברתיים עם רגשות, עם שלל גוונים של אפור, אם <laughs> ראית את <עד> הסרט. חמישים, <laughs> לא, לא... לא סתם, לא סתם שלל חמישים. אה <laughs> כן, נכון. <laughs> ואני, תשמע, אני, מה שנותן לי תקווה כשאני קם בבוקר, מלבד זה שאני יודע שיש לי את ההזדמנות לצמוח ל... לעבר האמת.